ברוכים הבאים להדרכה מקוונת בנושא מערכת תמריצים. נמצאות איתנו היום מאיה כהן, ממונה על תמריצים לעובדי הוראה, מירה קריסטל, מנהלת הפרויקט, ושירה סווטו, מנתחת המערכות. ההדרכה שלנו מתחלקת לשני חלקים. החלק הראשון בעצם יהיה מעבר על מצגת ההדרכה, והחלק השני יהיה פאנל וירטואלי, שבהם תשאלו שאלות בחלונית השאלות ואנחנו נענה עליהם. אז בואו נתחיל עכשיו את ההדרכה שלנו. אז מערכת תמריצים. מבוא. מערכת תמרוץ ותגמול מיוחדים, חוזים אישיים, פועלת בכל אזורי העדיפות הלאומית, כפי שנקבעו בהחלטת הממשלה מיום 4 לאוגוסט 2013, אשר במסגרתה ניתנת תוספת אחוזית לשכר המשולב עד למשרה מלאה. הגשת הבקשות לתמרוץ ותגמול מיוחדים, חוזים אישיים, נעשית החל משנת הלימודים תשע"ו באופן מקוון, וניתן להגיש בקשות באמצעות מערכת ממוחשבת, מערכת תמריצים. ניתן להגיש בקשות מקוונות החל מיום הראשון ל-11/10/2016 ועד ליום ה-30 לנובמבר 2016. לאחר מועד זה תיסגר המערכת. מהלך ההדרכה שלנו: מסך ניהול, הגשת בקשה ועדכון בקשה. נתחיל עם החלק הראשון. קודם כל, כמובן, ניכנס למערכת דרך אתר משרד החינוך. בחלונית הדרך הקצרה לאתרי מערכות ויחידות המשרד, נאתר את המערכת, תמריצים, ונלחץ על זכוכית המגדלת. נגיע למסך ההזדהות, נזין קוד משתמש וסיסמה. במידה ואין קוד משתמש או שכחתם או ננעלתם, אתם יכולים דרך מסך ההזדהות לאפס את הסיסמה. נזין את הקוד משתמש ואת הסיסמה שלנו ונלחץ על כניסה. עכשיו בעצם אנחנו נראה את מסך הניהול. ככה נראית מערכת תמריצים. לאחר שהזדהינו למערכת, אנחנו נלך לניהול, ניהול חוזים אישיים. בחלקו העליון של המסך מופיע לנו שורת איתור. אנחנו נקליט תעודת זהות של עובד ההוראה, לא אנחנו מעוניינים לבקש בעצם חוזה. ניתן לבחור את עובד ההוראה מתוך רשימה, אם נלחץ על כפתור 3 הנקודות. נפתחת לנו חלונית קטנה עם כלל עובדי ההוראה במוסד. ניתן גם פה בעצם לסנן את עובדי ההוראה. מצאתי את עובד ההוראה שלא אני מעוניינת לבקש את החוזה המיוחד, ואני לחץ על אישור. אסמן אותו ולחץ על אישור. לחץ על איתור. זה בעצם המסך שמתקבל. יש לנו בחלק העליון, תשימו לב, יש להזין את נתוני ההעסקה של השנה הנוכחית במערכות הרלוונטיות, כלומר שיבוץ, מדבס אופקית וכולי. במידה ולא, יעשה החישוב לפי נתוני ההעסקה של שנה קודמת. ולכן מופיעה לנו הערה, נתוני אחוז התמריץ חושבו לפי שנת הלימודים הקודמת. בחלק של חוזים אישיים, במידה וקיימים חוזים אישיים לעובדי הוראה, הם יופיעו תחת חוזים אישיים. ניתן לצפות בחוזים אישיים קודמים של עובד ההוראה, אם נלחץ על חוזים אישיים קודמים. מקצועות ותפקידים, דרכם ניתן לצפות במקצועות המוגדרים לעובד ההוראה במערכות המשרד לשנה הנוכחית. בחלון פירוט נתונים לחישוב אחוז תמריץ, זה בעצם מחושב על סמך נתונים מהשנה הנוכחית או מהשנה הקודמת,
כמובן, כמו שאמרתי קודם, לפי העדכון שקיים במערכות משרד החינוך. יש לנו בצד שמאל פירוט נתוני עובד הוראה, מקדם M, אושר בעבר לחוזים אישיים, דרגה, אישור שעות נוספות, ותק בהוראה, היקף משרה, שעות גיל, ואם תמריצים או לא. בתחתית המסך יש לנו פרטי משרות, הוא מציג את נתוני השנה הנוכחית. כיוון שכרגע ראינו שלעובד הוראה הזה אין נתוני העסקה לשנה הנוכחית, אנחנו רואים שלא קיימים נתונים כרגע. זה בעצם היה מסך הניהול. נעבור לשלב הגשת הבקשה בפועל. הגשת בקשה. בהדרכה נציג שני תהליכים של הגשת בקשה. הראשון, כשעובד ההוראה משוייך לרפורמה אחת, והדרך השנייה, כשעובד הוראה משוייך לשתי הרפורמות. אז באותו מסך שהגענו אליו דרך ניהול, ניהול חוזים אישיים, תחת חוזים אישיים נלחץ על חדש, ונפתח לנו חלונית הוספת חוזה אישי. נזין מאיזה תאריך, נזין את סיבת הבקשה, נבחר את הסיבה הרלוונטית מתוך הרשימה, ניתן לבחור יותר מסיבה אחת, במידה ואתם רוצים לנכון לבחור יותר מסיבה אחת. נסמן את הסיבות, סוג מעסיק, כרגע מופיע לנו אינו רשמי, יופיע אוטומטית בהתאם לסוג המעסיק של עובד ההוראה. במידה ולעובד ההוראה יש שני מעסיקים, יש לבחור את מעסיק הרלוונטי לבקשה. סוג הרפורמה יופיע בהתאם לעובד ההוראה. במידה ויש לעובד ההוראה שתי רפורמות, יש לבחור את הרפורמה הרצויה להגשת הבקשה. אחוז משרה לחוזים, בלא רשמי, בעובד הוראה לא רשמי חובה להזין, ובעובד הוראה רשמי לא חובה להזין. יש לנו בעצם את עד תאריך, את חוות דעת, שאנחנו יכולים להקליד את חוות הדעת, הערה שאנחנו יכולים להקליד, ונלחץ על שמירה. נא להמתין. אנחנו יכולים לראות תחת חוזים אישיים שמופיעה לנו הבקשה שהגשנו עכשיו. ניתן לצפות בסטטוס הבקשה. כרגע הסטטוס זה ממתין לאישור מפקח. תחת סיבת הבקשה יש לנו אפשרות לצפות בסיבה שכתבנו, בסיבות שבחרנו. אם בעצם נעביר את העכבר מעל הסימן, אנחנו יכולים לראות את הסיבות שבחרנו. אנחנו יכולים לראות את תנועות הבקשה בלחיצה על כפתור תנועות, מי אישר, מתי אישר, מה הסטטוס כרגע. ככה נראה בעצם חלונית התנועות. נסגור אותה. עובד הוראה שמשוייך לשתי רפורמות, אנחנו נראה כיצד לבקש לו בקשה לחוזם אישי. איתרתי את עובד ההוראה דרך תעודת זהות או דרך שלוש הנקודות ולוחצים איתור. אנחנו יכולים לראות תחת פירוט נתונים לחישוב אחוז תמרוץ, ניתן לראות כי לעובד ההוראה קיימות שתי רפורמות. יש לו משרה באופק חדש ומשרה לא ברפורמה. אני אלחץ על חדש תחת חוזים אישיים. נזין את נתוני הבקשה כפי שהוצג. נזין תאריך, סיבת בקשה, סוג מעסיק, סוג רפורמה. בסוג רפורמה נבחר את סוג הרפורמה לה נרצה להגיש בקשה. האם אני רוצה להגיש את הבקשה מאופק חדש או מהמשרה שהיא לא ברפורמה? במקרה הזה נבחר אופק חדש.
נזין אחוז משרה לחוזים, נזין תאריך, חוות דעת, הערה, ונלחץ על שמירה. נמתין. ואנחנו יכולים לראות את הבקשה, וניתן לראות שסוג הרפורמה לבקשה רלוונטית במקרה הזה היא אופק חדש. כיוון שזה מה שבחרנו כשהוספנו את הבקשה. ניתן לצפות בסטטוס הבקשה, ממתין לאישור מפקח במקרה הזה. ניתן למחוק את הבקשה על ידי לחיצה על מחיקה. במידה שאנחנו רוצים למחוק, תופיע לנו הודעה, האם אתה בטוח שברצונך למחוק את החוזה האישי? במידה ונרצה לבטל בקשה, יש להזין הערה, ולאחר מכן ללחוץ אישור. אנחנו כרגע נבטל. אז ראינו את מסך הניהול, וראינו איך מגישים דרכו בקשה. נעבור לשלב האחרון שלנו כרגע, זה עדכון בקשה. ניתן לעדכן בקשה בסטטוס ממתין לאישור מפקח, ממתין לאישור מנהל מחוז, וממתין לאישור ממונה ארצי. בקשה שהודכנה נשארת באותו הסטטוס. אם הבקשה שלי בסטטוס ממתין לאישור מפקח, אני יכולה לעדכן אותה והיא עדיין תישאר באותו סטטוס וממתין לאישור מפקח. בעצם בשלושת הסטטוסים האלה בלבד אפשר לעדכן. אז כדי לעדכן אני מאתרת את עובד ההוראה, מזינה תעודת זהות או לוחצת על כפתור שלוש הנקודות ולוחצת איתור. אני רואה את הבקשה שביקשתי. כרגע זה ממתין לאישור מפקח, לכן אני יכולה ללחוץ על עדכון. זה סטטוס שאני יכולה לעדכן בו. אז נלחץ על עדכון על מנת לעדכן את הבקשה הקיימת. נעדכן את הנתונים הרצויים. במקרה הזה הוספתי חוות דעת ולוחצת שמירה. זה בעצם העדכון. אז ראינו את מסך הניהול, ראינו כיצד מגישים בקשה וכיצד מעדכנים אותה. המשך תהליך האישור. לאחר שהבקשה תאושר על ידי ממונה ארצי, החוזה יישלח בדואר לבעלות או למנהל בית הספר. יש לחתום על החוזה ולאחר מכן להחזירו חתום. מוסדות שאינם רשמיים, יש להחזיר את החוזה למאיה כהן מכוח אדם בהוראה, ומוסדות רשמיים, יש להחזיר את החוזה לממונה המחוזי. לסיכום, בהדרכה זו למדנו את הנושאים הבאים, הכרנו את מערכת תמריצים, למדנו כיצד להגיש בקשה לתמריץ לעובד הוראה, וראינו כיצד מעדכנים בקשה לתמריץ. יש פה מספר שאלות נפוצות, ולאחריהן אנחנו בעצם נקיים את הפאנל הווירטואלי. אז שאלה ראשונה, האם יש הגבלה בהגשת הבקשות לבית הספר דרך המערכת? המערכת היא לא מגבילה את מספר הבקשות להמלצה. איך מגישים בקשה עבור מנהל? הגשת הבקשה לתמרוץ ותגמול מיוחדים, חוזים אישיים, עבור מנהל בית הספר תעשה על ידי המפקח באמצעות מערכת פנימית. האם ניתן לאשר תמריץ מיוחד מעל למשרה מלאה? התוספת בגין תמרוץ מיוחד תשולם ביחס להיקף המשרה ולא יותר מהיקף של משרה מלאה אחת בלבד. היקף המשרה לא יעלה על היקף המשרה המותר על פי הנהלים ובהתאם לתנאי העסקה על פי הרפורמות השונות. את המצגת הזאת אפשר למצוא באתר מנהלת ליישומים מתוקשבים, אני אראה לכם אותו. אתר מנהלת ליישומים מתוקשבים, לכתוב בגוגל המנהלת ליישומים מתוקשבים, תחת מידע בנושא, נרד למטה ונגיע לתמריצים. ויש לנו כאן מצגת והקלטה של שיעור מקוון שתוכלו לצפות.
עכשיו אנחנו קיים את הפאנל הווירטואלי, אתם יכולים להתחיל לשלוח שאלות. ובזמן שאתם חושבים על שאלות, אני שולחת סקר קצר שאשמח אם תענו עליו. תודה רבה לכל מי שענה על הסקר. עכשיו אתם יכולים לשלוח שאלות ואנחנו נענה עליהן. מאיה כהן, מירה קריסטל ושירה סווטו, אני נותנת לכם את רשות הדיבור. הורדתי אתכן מהשטק ואנחנו נחכה לשאלות שתענו עליהן. שירה סבתו. סליחה, שירה סבתו. אני רואה שאין כל כך שאלות, יש לכם משהו להגיד לגבי המערכת? שחשוב מאוד לרשום חוות דעת. את יכולה לדבר קצת יותר חזק, לא שומעים? חשוב מאוד לרשום חוות דעת מפורטת. אם מגישים בקשה והמורה לא עומד בתנאי הסף, וזו בקשה חריגה, מאוד חשוב בחוות הדעת לפרט את הסיבה של הבקשה. דבר נוסף, חשוב שהתפקיד יהיה מדווח נכון. אם מגישים מורה למתמטיקה ובמקצועות ותפקידים רשום תפקיד אחר, אנחנו לא מתייחסים למה שרשום. אוקיי, תודה רבה. אוקיי, אני רואה שאין שאלות, אז תודה רבה על ההשתתפות בהדרכה, ותודה רבה לכן. תודה לך. תודה, בהצלחה לכולם. תודה רבה. שיהיה יום טוב. ביי. יום טוב.